האחראית למעקב אחרי תיקון הליקויים. המרכז למשפחה בעכו תומך במשפחות המתמודדות עם טיפול בילד בעל צרכים מיוחדים. במסגרת הפעילות במקום נרקמה מערכת יחסים מיוחדת בין האימהות, נשים ערביות ויהודיות, דתיות וחילוניות. אורית קרזבום פגשה אותן. מאחורי חומות עכו נרקמת חברות אמיצה, חוצה לאומים ודתות. הבן הקטן סובל מתזמונת מאוד נדירה, שזה כולל גם בעיות רפואיות. הגדולה בת 21, שיש לה ביגור קשה עמוק ועם מחלת אפילפסיה. איסאף ומאירה הן שותפות לאותו הגורל. אמנם לכל אחת יש את האלוהים שלה, אבל הגידול של ילד עם צרכים מיוחדים מחבר ביניהן. במגזר הערבי קצת קשה, אפילו מסתכלים על הילד, يعني כאילו ילד מוזר. גם המגזר שלי הוא מגזר קשה. לשמוע שאיזה משפחה הולכת לפסיכולוג, וואו. שרואים ילד עם צרכים מיוחדים ואם זה נראה בפנים שלו, זה מפחיד אותם. שלא יגידו, אל תביא אותו לבית כנסת כי הוא עושה רעש. במרכז למשפחה שבעכו הן לומדות שהן לא לבד. קיבלתי הרבה תמיכה ובגלל זה אני בחרתי את הקלף הזה. ככה הייתי בבית עם הילד שלי. החיבור המיוחד הזה בנשים דתיות, יהודיות וערביות הוא יוזמה של ארגון הג'וינט, ולוקחים בו חלק המשרד הרווחה ואגודת הקים. כל מגזר לקח את הרב, את האימן ואת הכומר, ואנחנו פנינו אליהם שבקיץ הזה ייתנו מודעות להורים ולאנשים של הקהילה שיש אנשים עם צרכים מיוחדים, והנגישות הזאת היא נורא חשובה. בשעה שמדינאים לא מוצאים את הנוסחה והשלום נראה רחוק מתמיד, מצליחות האימהות לחיות את הדו-קיום הלכה למעשה. אני מדברת ואני עם צמרמורת, את זה אני אגיד לך את האמת. כי זה מה שיש לנו פה, זה הייחוד המיוחד הזה. אם אני שבועיים לא רואה אותה, אז אני מתגעגעת אליה, כאילו, או כמו אחות, כמו אימא. אני אפילו תמיד מבקשת לשבת לידה. כן. זה הזמן להתעדכן במה שקורה בחדרי החדשות בצפון ובדרום. שלום למורן שכניק בקריית שמונה, ערב טוב לך, ריקי כרמי בבאר שבע.